שלום וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו קולטור. סיורי תרבות ומפגשים עם אנשים ומקומות מעניינים בחיפה, ליד הבית, בצורה נגישה בסביבת המגורים שלנו. אני לביאה מאי, עורכת ומגישת התוכנית, אומנית רב תחומית. והפעם נבקר באזור מעלה הדר. נתחיל בטכניון הישן, שהיום מוסף למוזיאון נדע שנקרא מדעתק. משם נעלה מספר צעדים לרחוב מסדה, שם נתעכב ליד בית ספר בוסמת, אחד המקומות הטובים ביותר בעבר להכשרה טכנית של נוער. בעניין זה נראיין את חיים מילר, בוגר בית הספר. למה הוא היה בשבילו ומה נתן לו? ומכאן נלך למוזיאון החיים, המוזיאון שבחוץ. זהו רחוב מסדה. ההבדל הפעם הוא שאנחנו לא נמצאים במוזיאון רגיל בתוך מבנה עם מוצגי אומנות פלסטית שונים. הפעם אנחנו נמצאים בחוץ, ברחוב. רחוב מסדה הוא מוזיאון, מוזיאון רחוב, המוזיאון שבחוץ. ואנשים שבו הם מוצגי האומנות הפלסטית והם מוצגים אנושיים. ובעניין הזה נדבר עם מדריך הטיולים המוסמך עדן כהן, המתמחה בהנחיית טיולים בצפון, אקו, חיפה, נצרת. לטיול שלו בחיפה הוא קורא חיפה היפה. עדן מביא את הטרנד העולמי של פרי טורס, טיולים בחינם, לצפון. אז תחילה אספר לכם על מוזיאון המדעתק, שכבר אמרנו שהוא שוכן בבניין הטכניון הישן באדר. הוא פתוח בשבתות ובחגים, ומאפשר חוויה רב דורית לכל המשפחה, סבים, הורים וילדים. המדעתק מציע שילוב מושלם בין מדע, טכנולוגיות ואטרקציות לילדים ולמבוגרים. הוא מלמד את הסקרנים שבינינו איך פועלים דברים, ולמה קורות תופעות שונות. יש להתעדכן באתר האינטרנט על כל מסלולי הסיור השונים. במקום כ-20 תערוכות קבע, בהן מאות מוצגים אינטראקטיביים המזמינים לפעילות מעשית, והלמידה משולבת בהנאה וגילוי. בחצר המוזיאון, תחת כיפת השמיים, יש פארק מדע המציע חוויה שונה עם מוצגים גדולי מידות, והסינמטריס הוא חוויה קולנועית רב חושית בתלת מימד. ויש כאן גם, לא תאמינו, מוזיאון לילדים המאפשר לילדיכם להיחשף להמצאות הגדולות ששינו את פני האנושות, לשעשועי היגיון, לתעתועים אופטיים, לסרטים רב חושיים ועוד. יש לציין שהכניסה לילדים מתחת לגיל 5 היא חינם. ואפשר גם לקיים חגיגת יום הולדת במדעתק, שזו דרך מאוד מקורית וייחודית לחגוג לילדים על ידי הפעלות מלהיבות, סיורים חווייתיים, משחקים, ניסויים וכל מיני דברים מדליקים. ואחרי שגמרנו להתלהב מפלאי הפיזיקה והכימיה ומהבילוי בפארק המדע שבחצר המוזיאון, נצא ונפנה ימינה בדרכנו בעלייה לרחוב מסדה, מרחק 100 מטר בקירוב. כאן, בתחילת רחוב מסדה, או ליתר דיוק, רחוב מסדה 10, אנו מוצאים את בניין בוסמת ההיסטורי. היום משמש המבנה כבית ספר לחוננים, יהודים וערבים. ואנחנו הגענו לרחוב מסדה, ונפנה לעדן כהן, מדריך הטיולים. המוסמך. אז שלום, שלום לך, עדן. שלום לביאה. כן. תסביר לי, למה קראת לטיול, לטיול של חיפה, חיפה היפה? מה הסיבה לשם הזה? חיפה היא מבחינתי העיר היפה ביותר בישראל. היא עיר שמשלבת הר וים, עיר שמשלבת תרבויות, עיר שמשלבת דתות שונות. חיפה היא רב גונית ומעניינת. אני בתור יליד העיר, שגדלתי בעיר וכל נעוריי עברו בעיר, עדיין מוצא בעיר הזאת פינות חדשות ופינות יפות שמביאים אותי לקרוא לטיול שלי חיפה היפה. כן, זה מצוין, ואולי כדאי לעשות עוד פודקאסט לגלות כמה סודות שאנשים לא כל כך מכירים, ולזה נדאג בהמשך. אז כרגע אנחנו ברחוב מסד, אז תגיד לי מה בעיניים שלך מיוחד ברחוב מסדה? רחוב מסדה הוא רחוב שהוא יחסית קטן, זה לא כמו הרחובות הגדולים שאנחנו מכירים מתל אביב או מירושלים, אבל הרחוב הזה מציע את כל הדברים הטובים שיש לנו פה במדינה, אם זה בתי קפה צבעוניים,
אם זה אנשים שמתבוננים מדתות שונות, מלאומים שונים, אנשים שבאים לעשות פה בעצם אווירה טובה, חיי חברה באמת מצוינים, אם זה בתי קפה שנפתחו, אם זה פעילויות חברתיות שונות שקיימות ומתקיימות ברחוב, באירועים כאלה ואחרים. ברחוב מסעדה הוא הרחוב הטרנדי של אלים, רחוב שמושך על הרבה צעירים, עם חיי תרבות, חיי חברה באמת נדירים. אתה יכול עד כדי כך ללכת רחוק ולחנות את רחוב מסעדה ולומר שהאנשים בו הם מוצגים אומנותיים? אפשר ללכת עם האמירה הזאת קדימה ובאמת לומר שרחוב מסעדה הוא כולל אנשים מכל קצוות החברה, ולומר שהאנשים האלו הם אנשים שהם באמת אומנותיים ואנשים שהם שונים, באים מתחומים שונים ומרקמים שונים, גורמים לכיוון היפה הזה שקיים במסעדה, שהוא דוגמה ייחודית בעצם לכל התרבות ולכל החברה הישראלית בכלל. אז אפשר לומר שעל כל אדם אנחנו נסתכל בתור פסל, בתור מה שהוא מציג ואיך שהוא נראה ומה שהוא מציר על עצמו. וזה נשמע שזה גורם עניין מאוד מאוד חזק. ומה יש לך לומר על בית ספר בוסמת, שזה חלק מההיסטוריה של חיפה? וואו, אז בית ספר בוסמת הוא באמת בית ספר אחד מהוותיקים בישראל. בית ספר שנועד כבית ספר תיכון למקצועות טכניים. בית ספר שההיסטוריה שלו היא מעניינת. לצערנו לאחרונה הוא נסגר באמת בעקבות ביטול המגמות, ביטול ההתעניינות במגמות ייחודיות כמו מגמות של הנדסאים בבית ספר תיכון. אבל ההיסטוריה שלו והמורשת שלו הם עדיין איתנו, ועדיין אנשים מובילים, מהנדסים מובילים, מהנדסאים מובילים, הם בוגרי הבית ספר, והחברה שלנו, החברה הישראלית בכלל והחברה החיפאית בפרט חייבת להם הרבה. כן. הרבה מפועלה. כן, אני חייבת לומר שבית ספר בוסמת נסגר במקום הזה והפך לבית ספר למכוננים כפי שציינתי. אני לא מספרת לכם מי, ברעיון של חיים מילר זה יעלה. אחד מבוגרי בית הספר היה מנכ"ל רפאל, והוא חידש, הקים את בוסמת החדש בשכונת נווה דוד. אז זאת עוד הפתעה חיפאית. אז ומאוד נהניתי לשמוע ממך כל מיני, את ההתלהבות שלך מהרחוב ומהאווירה ומההווי. ורציתי להגיד לך, עדן כהן היקר, שהידע שלך והטיולים שלך הם יוצאי דופן בעמקותם ובעניין שבהם. וכן, הטיול לאקו, שם הייתי, לא לחמיץ בשום אופן. אז אני מודה לך מכל הלב על דבריך מלאי ההשראה, ורק נותר לי לאחל לך שתיפתח רשמית עונת הטיולים, כדי שיזכו רבים ליהנות מפולך. אז סמוך לסגירת הפודקאסט, גיליתי עוד בוגר בוסמת יקר. זהו, אריה ערן, אחד מאלה שאנחנו חייבים להם הרבה. נשמע ממנו על מה זה חינוך טכנולוגי ומה היה הקונספט של בית הספר. ועד כמה זכה החינוך הטכנולוגי, או לא, להכרה ראויה לו בארצנו, ארץ שלצערנו חיה על חרבה. ואחר כך נשמע את חיים מילר. בוקר טוב לאריה ערן, פרי האוף לשעבר, זה בוגר בית ספר בוסמת הידוע והנחשב. אז מה יש לך לומר על מה היה בשבילך, בשביל חיפה, כל העיר חיפה, בספר בוסמת? בוקר טוב, אני למדתי בבוסמת משנת 57 עד שנת 61. מה שמתאפיין, אם שמים לב לנושא בוויקיפדיה, רואים שיש פיסוי על בוסמת עד שנות ה-50, אחר כך יש חור שחור, ואחרי זה שוב כתוב על שנות ה-70. אבל למעשה, דווקא השנים האלה, מ-50 עד 70, הם השנים הכי פוריות של בוסמת, שבהם אלפי תלמידים גמרו ללמוד גם מקצוע טכני,
של עבודת כפיים וגם בית ספר תיכון. אוקיי, משמח מאוד. זה באמת אנחנו יודעים שהוא יצדיק את השם שלו. ומה אתה למדת בבית הספר? אני למדתי עיבוד שבבי שכלל חריטה, כרסום, מסגרות מכנית ודברים דומים. ואיך זה שירת אותך בחיים או לא שירת אותך בחיים? איך המשכת את החיים אחרי ההשכלה הזאת? אני אחר כך עבדתי במקצועות המתכת, עבדתי בחישולי קרמל, עבדתי בבתי יציקה וולקן, ובמבט לאחור אני יכול להגיד שאני מצטער על זה שההורים שלי שלחו אותי ללמוד שם, למרות שהבית ספר היה טוב, המסלול שמדינת ישראל הייתה מעוניינת בבעלי מקצוע עובדי כפיים, גרם לזה שאני לא התפתחתי, ובזמן שאנשים אחרים שלמדו מסחר או סוגים שונים של אדמיניסטרציה, התועלת האישית בשבילה מבחינת שכר ותעסוקה הייתה הרבה יותר גבוהה ממה שאני כבעל מקצוע קיבלתי בחיים. א', זה מצער לשמוע על האכזבה שלך, וב', אני יודעת שעובדי כפיים היום הם יקרים מאוד, תרתי משמע וחיוניים מאוד, ואני מקווה שבכל זאת בסופו של דבר אתה נהנית לעסוק במה שעסקת. וספר לי, האם הייתה בבית הספר איזה רוח מיוחדת? היה איזה משפט השראה שלאורו התנהלו הלימודים? אני יכול להגיד שהייתה מה שנקרא כאהבת יחידה על זה, אבל אני מניח שזה במבט לאחור חלק מהתעמולה לכיוון עבודה מקצועית, כי כאשר גמרנו את בית הספר והתחלנו לעבוד באופן הדרגתי שילמו פחות ופחות כסף לאנשים במקצועות האלה. מה שאת אומרת כעת זאת התעוררות חדשה, כאשר מישהו בצמרת הבין ש פתאום נגמרו עובדי כפיים כי לא שילמו מספיק, ועכשיו מנסים לעורר את זה מחדש. בלי עובדי כפיים אין לנו תעשיית טילים, אין תעשיית מטוסים, אין תעשיית נשק, אין תעשיית מכונות. אז אחרי 20 שנה או 30 שנה התעוררו לזה מחדש. אני רוצה לומר, זה מתאר איזה סוג של חור שחור בוויקיפדיה, ואחר כך חור שחור במציאות שלנו, בחיים שלנו. ועכשיו יש התעוררות ופתחו את בוסמת החדש, אני לא אגלה לך מי, כי זה בריאיון של חיים מילר. עכשיו ספר לי לקראת סיום, איזה יבול הניב בית הספר? יש איזה מישהו חשוב שהוא היה תוצר של בית הספר, בוגר בית הספר? שנה מעליי למד יאיר נפשי, שהיה תת אלוף בצהל והיה חלק מכוחות צה"ל שעצרו את השריון הסורי במלחמה. ושמעתי על פרופסור אולנדורף? פרופסור אולנדורף היה מורה בשעתו. הוא היה פרופסור לחשמל אלקטרוניקה לתחום הזה, והוא השתתף בפרויקט מנהטן של ייצור פצצת האטום בארצות הברית, אבל זה היה מוקדם יותר. כשאני למדתי בבית הספר, הוא היה פשוט אחד המורים והסתובב הרבה את השטח. כן, אני קולטת שזיהו אותו די מהר בתור כוכב, ואנחנו יכולים להתאדר בו. אני רוצה לומר לך תודה מקרב לב על הרעיון המעניין, ואני בעד אנשי הכפיים. ומסתבר שבשנים האחרונות אנחנו מבינים שלא כל אחד יכול להיות מצוחתך ולעשות במסחר ולהעביר חבילות מימין לשמאל, אלא מישהו צריך לעשות את העבודה של התשתית, וזה ממש נשען על עובדי הכפיים. אז זה מישהו אחר, אני רוצה להיות בצד שמרוויח כסף. אתה צודק, ואף אחד לא ידע, זר לא יבין זאת איך מתנהלת ההיסטוריה. נקווה שבסופו של דבר אתה נהנית מהדקות בעבודת המתכת. אז תודה רבה לך מכל הלב. תודה לך. ונשתמע ברגעים טובים. אמן. להתראות. ביי ביי.
אז עכשיו אנחנו נדבר עם חיים מילר, שהוא בוגר בית ספר בוסמת ההיסטורי, והוא בוגר הנדסאים בכיר של הטכניון, ובוגר אופסלה בארצות הברית בניהול תעשייה. אז בוקר טוב לך, חיים מילר. בוקר טוב. אתה אמרת משפט מדהים בשיחה מקדימה שניהלתי אותך, ואתה סיפרת לי שהבוגרים של בוסמת מרגישים שאני אצטט אותך, יצאנו גם עם מקצוע וגם עם תרבות. אתה יכול בבקשה להסביר למה התכוונת? אני התכוונתי שלמדנו חוזק חומרים ולמדנו לשייף את הפטיש, אבל גם למדנו עברית, ספרות, דקדוק, אנגלית, היסטוריה. ולמדנו שלא רק לשייף את הפטיש צריך, גם צריך תרבות. נהדר, אני לפחות בחוזק חומרים יודעת שזה אחד המקצועות הכי קשים בטכניון, והם בסיס לכל רפרטואר של מספנה או איזה אחסון של, של חלקים של כלי נשק לצורכי מלחמה או לצורכי שלום. ויש לך סיפור, הבנתי סיפור מאוד מאוד עסיסי שקשור ב, בללחך את הידיים. מה אתה יכול לספר לי על הרעיון הזה? הרעיון הוא היה רעיון לקבלתי לעבודה בצים. הייתי אז הנדסאי בכיר, עדיין ללא שום שעת סי-טיים. קיבלתי זימון להיות בפיקוח מכונה בצים. והגעתי לדבר עם האיש שהייתי צריך לעבוד איתו, שקוראים לו פאול קטריאל, שהוא היסטוריה בפני עצמה. ואני עולה פעם ראשונה בימי חיי על אונייה, ומכניסים אותי לחדר מכונות, והוא מביא אותי לאחד הגנרטורים של האונייה, את האונייה. כן. והגנרטור פתוח, והוא שואל אותי, אתה רואה את הגנרטור פתוח? כן, אני רואה. הוא לא עובד. אתה תוכל להגיד לי, יש סיבה שהוא לא עובד? ראיתי את הפתחים הפתוחים, הרמתי את השרוול, יפה והמגוהץ, והכנסתי את הידיים לתוך הסמפ, לתוך הקרטר של המנוע, והרגשתי חתיכות מתכת, ואמרתי, הוצאתי, ראיתי ואמרתי לקטריאל, אדוני, יש לך כאן מסבים דפוקים. הוא אומר לי, אדוני, התקבלת, לא בגלל שראית את המסבים הדפוקים, התקבלת שהכנסת את הידיים ולכלכת אותם. סיפור פנטסטי. התשובה הייתה נכונה, כן. אבל מה שהרשים אותו זה שלא פחדתי עם הידיים הנקיות שלי להכניס, כן, את הידיים לסמפ המלוכלך ולהגיד לו מה הבעיה. אז במקום לבלות איתך שיחות, על שיחות של רעיונות, בשנייה אחת התקבלת לעבודה. והמקום הזה, וברוך השם, הצלחתי מאוד בעבודתי אז. כן, אני בטוחה. ואתה הגעת בצים לעסוק בדבר מאוד מאוד חשוב. הבנתי, אתה היית ממונה על כל העניין של של המקולות של צים ברחבי העולם. ממונה הנדסי, טכני ולוגיסטי. אני ניצלתי מפעלים בעולם שהם אלה שעבדו בעבורי לייצור המחולות. למשל, דוגמה, נצר סירני. אני הבאתי את מפעל המחולות מארצות הברית, ששם היו לי שני מפעלים שעבדתי איתם, סטריק, והבאתי אותם לנצר, את בעלי סטריק לנצר סירני,
והקמנו בנצר סירני קו ייצור למחולות. יוצא מן הכלל, אז אתה סיפקת פרנסה להרבה בתי אב, וזו פעילות מאוד מבורכת. ולא רק זה, גם את המרכבים, את השאסיס, אנחנו עשינו בנצר סירני. אני לא יודעת כמה אנשים יודעים, אני רק יכולה להריץ את הרעיון הזה. ואיזה מפורסמים יצאו מבית הספר? שלגי, זה, למשל. זה מנכ״ל רפאל. הרבה מבוגרי בית ספר מקצועי עשו שם נפלאות, למשל, ואני אסור להגיד את השם, האיש שפיתח את טיל הנון ט' שהיום צהל משתמש בו, הוא בחור בוגר בית ספר מקצועי. כן. ואני יודעת גם על יאיר נפשי שהיה תת-אלוף בצהל. למשל, כן. ופרופסור קומם, כן. שהוא איש חומרים בטכניון. כן, היסטוריה מפוארת, והיום בית ספר בוסמת הקימו אותו שלגי עם צוות בן ודוד. כן. ומה החלום שלך בשביל החינוך הטכנולוגי בישראל? לקראת סיום, זה הדבר הכי חשוב, לאן אנחנו הולכים? אז כאן אני חייב לספר סיפור קצר, שדיברתי עם פרופסור קומם על נושא הטכנולוגי והחינוך הטכנולוגי. אז הוא נתן לי משפט אחד. אתה מתאר לך היום את הרפואה ללא הנדסה? כל הרפואה היא היום. מי שהקים את הרפואה, הרפואה, זה ההנדסה. קחי את הפציטי, קחי את כל ה... סיטי ו-MRI ו-ABC ו-BCD. זה הכל הנדסה. אז לכן אנחנו צריכים להקים דור של טכנאים, מהנדסים, וגם את אותו חרט שישב על יד השפינג וישב על יד המחרטה. ואני מאוד מקווה שיקימו כמה בוסמטים כאלה בארץ. אני חושבת שאנחנו צוות טוב, ואנחנו נתרום לתודעה הזאת, כי חבל שמעט מדי אנשים מבינים את זה. ולא נותר לי אלא להודות לך על רעיון מאוד מעניין, מאוד מסרטט את הדרך קדימה מה המדינה שלנו צריכה. אנו נעשה את הכל להשמיע את זה להרבה אנשים. תודה רבה. אז מה היה לנו כאן? בקולטור מסד האורז. מוזיאון מדע שהוא חוויה אינטראקטיבית לכל המשפחה. בנים היסטוריות של חיפה העובדת, וסביבה נושמת אומנות אנושית. כל אלה ברחוב מסדה. ומקווה שהצלחתי להפתיע אתכם ונהניתם מן הטיול, ולהשתמע בקולטור הבא. וכאן העורכת ומגישה לביאה מאי, ויום מקסים לכולנו.